מכין מרק חונגרי מטורז, הוא לוקח את הצלי כתף מספר 5, חותר אותה לקוביות קטנטנה, שם את זה על השמן זית צורב עד שכל העדים מתעדים, איזה יופייה בלולו, שם בלולו! שם את הבצל הקצוץ הזה ושתי פלפלים ירוקים, אבל הם צריכים להיות קצוצים! איזה יופי, זורק אותם פנימה, את הגמבות פנימה, הרבה הרבה פלפל שחור. איזה יופי, ממלא מים ממשל כ-45 דקות עד שהבשר רך לגמרי. לוקח את השק כותנה הזה, שם בו עצבי טיבול מכל הבעל היד, רוזמרי, טימין על הדפנה, סלרי, ותפוחי אדמה קטנטנים, שם בפנים את שק האשכים ותפוחי אדמה. לוקח שתי פפריקה מתוקה, מלח, סוכר ופפריקה חריפה פנימה. פותח את זה עם הטרפה ומבשל עוד 25 דקות. תראו איזה מרק מטורף, אני מת! בואו נראה אותו לוקח את הביס, יאה!